אם אני מבטיח חודש ואני הולך חודש, כסף של הקופסאות. זה הכסף של הקופסאות. כמה הוא מעשן ביום? מעשן קופסה ביום. מה, תפרתם את התחת? די, מסכנה, לא. מה זה? בוא נחיים. מחר הייתי כבר מזנו את התחת. לא, אבל באמת. יש פה התקדמות. לא, אני יש לי מילה, באמת. אתה פשוט צריכה להגיד איזה סכום ככה נאה. חיים רוצה כסף לעצמו, מה יש לו? מה הולך למקווה? לא היית. לא, אני אעמוד במילה שלי, ואת יודעת שהבן שלך גם יעמוד. אז תגיד לאמא שלא תסכים לו. מה? עכשיו הייתי מתקשר למישהו בבית שיגיד לך שלא יסכים. אני לא מאמין שתשמעי לי איזה אח קטן או לאיזה בעלך בשביל שהבריאות של הבן שלך. אני אישית לא הייתי עושה את זה. בעלך בבית. נו, אני אלך. אין לי שום מניעה. לא, אין לי מניעה לעשות את זה בלי כסף. אין לי מניעה לעשות את זה. מה זה? כי איציק זה איציק ואני זה אני. כן? לא בשביל שאני אלך למקווה, בשביל שהבן שלך יפסיק לעשן. הוא מעשן פרלמנט, את יודעת כמה ניקוטין יש בזה? 24 שקל לקופסה, תגיד. לא עומדים אי אפשר לעשות אתכם עסקים. חיים. אתה לא תוציא. תגיד לה, התוועדות. מה אתה עושה? אתה לא תוציא, אין מצב. תלך במקומי למקווה. תעשה גם שטויות אתה עושה. אני שונא מקווה. שונא מקווה. חיים, מה זה אני אומר לך השטויות? טוב, אז אני אתקשר בבוקר שבעלך יהיה נראה לי יותר רציני. לא, הוא אמר שהוא לא יכול. חיים, אני פשוט מת. מה אתה? אין מצב שאתה מוציא. לא רוצה ללכת למקווה. מתאים לך עסקה ל3 ימים? ל3 ימים, מתאים לך עסקה? ליום. אני הולך למקווה לעשן, אני לא הולך למקווה לטבול. לא, נשים במקווה. אני לא שונא מקווה. לא, אני שונא מקווה. מה נתרק?